לדבר על ביו-האקרים, אנשים שעושים מחקר מדעי בעצמם, בלי הממסד המדעי, בלי פיקוח, בלי אישור אתי, בלי מימון ממשלתי, בלי כתבי עת ובלי מדענים. עד עתה דיברנו על שיתוף הציבור במחקר המדעי לפי מודלים של מדע אזרחי ומדע קהילתי. בשניהם מדובר בשיתוף פעולה בין האזרחים למדענים, גם אם ההובלה והתפקידים של כל אחד מהצדדים משתנים. אבל מה קורה כשאזרחים מחליטים לעשות מדע פורץ דרך בלי לשאול אף אחד? מי שתעזור לנו להכיר ולהבין את התופעה המעניינת הזו היא נופר לופו, דוקטורנטית בתוכנית מדע, טכנולוגיה וחברה באוניברסיטת בר אילן, ודירקטורית פיתוח אקדמי בחברת ההשכלה האירופאית Global University Systems. שלום נופר, תודה שהצטרפת אלינו. שלום היה, תודה רבה. אז מי זה הביו-האקרים ומה הם רוצים מחיינו? אוקיי, אז הביו-האקרים זה בעצם קהילה או תנועה של אנשים שהחליטו ללא שום השכלה פורמלית לעסוק במדע, בדגש בתחום בביולוגיה והנדסה גנטית, בכל מיני מסגרות, ממוטיבציות שונות, בפרקטיקות שונות, אין איזשהו נושא או מתודה מאורגנת, כל אחד פועל מהמניעים שלו לצרכים שונים. התנועה למעשה התחילה בשנת 2008 בערך בארצות הברית, ומשם התפרשה לכל העולם. והיום יש כל מיני שיתופי פעולה שנעים על סקאלה, בעצם בין אנשים שמשתפים פעולה עם מומחים, לבין אנשים שמתנגדים לחלוטין לכל הממסד המדעי ומחליטים לעשות איזשהו רוג סייאנס. אבל מה הם עושים? יש כל מיני פרקטיקות, יש כאלה שחוקרים פטריות, יש כאלה שחוקרים חיידקים, יש כאלה שמנסים לייצר בירה זוהרת בחושך. הם הצליחו לייצר בירה זוהרת בחושך? לחלוטין, זו פרקטיקה נפוצה ביותר, ויש גם את הצד האנרכיסטי שאומר בוא נהנדס את עצמנו גנטית כדי להגדיל את מסת השריר שלנו, כדי לרפא מחלות שהמדע בעצם עוד לא יודע איך להתמודד איתם. רגע, רק כדי שאני אבין, זאת אומרת, במקום שאני נגיד אקח תוספי חלבונים שבאים בג'ארות ענקיות כאלה ואלך לחדר כושר, אני אהנדס את עצמי כך שתהיה לי מסת שרירים גדולה יותר. בהחלט ככה. עובד? לא. אוקיי. טוב שאמרת, כי בדיוק התכוונתי. לא, עדיין לא עובד, אבל זה הכיוון. אני לא מצליחה להחליט אם להתלהב מזה שאנשים בזמנם הפנוי רוצים לעשות מדע ולעשות ניסויים, או להיות נחרדת ומבועטת מזה שיברח להם איזה חיידק מוטנטי מהמוסך שלהם. כן. אז קודם כל לא מדובר באנשים רעים. מדובר באנשים שנעים בין אנשים עם איזושהי מצוקה שרוצים לנסות לפתור אותה בעצמם ולהבין יותר טוב מה קורה עם הגוף שלהם, לבין אנשים שמאוד אוהבים מדע ורוצים לעסוק בו בלי ללמוד אותו פורמלית ולהיות חלק מה-day to day של מדען, של ז'ורנלים ותקנים. אז בעצם החרדה סביב מה שהם מסוגלים לעשות היא יותר שלנו כחברה ופחות שלהם כפרקטיקה של יום. ומנגד הפרקטיקה של ניסוי עצמי יש לה גם היסטוריה בתוך הקהילה המדעית. זאת אומרת, הם לא עושים פה איזה משהו שהוא חדש. ומהצד השלישי של העניין... רגע, אמרת כאן משפט מפוצץ. את אומרת שגם מדענים לאורך ההיסטוריה ניסו כל מיני דברים על עצמם. כן, חד משמעית. לדוגמה, הצנתור האנושי הראשון בלב אנושי נעשה על ידי רופא שניסה את הצנתור על עצמו בהכרה מלאה. וואלה. לאחר שבעצם הוא לא קיבל את האישור לעשות את זה בדרך שהוא רצה, הוא החליט בעצם לוותר על כל הבירוקרטיה מסביב, ניסה את זה על עצמו וזכה לתהילת עולם בעקבות זה, הוא זכה בנובל כמה שנים אחר כך. גם במקרה של האולקוס יש סיפור דומה, נכון? נכון. ויש המון תחומים שהתפתחו רק בזכות זה שבעצם מדענים ניסו דברים על עצמם בדרך של ניסוי עצמי. פשוט שזה מגיע לביו-האקרים, אנחנו קצת חוששים מהפרקטיקה הזאת, יכול להיות שבצדק, אבל אנחנו יכולים גם להגיד מנגד שהאלמנט האתי כאן הוא אחר, כי ברגע שאתה מתנסה על עצמך והסיכון הוא שלך, אולי אתה לוקח יותר דברים בחשבון מאשר בן אדם שמתנסה במעבדה בסביבה מבוקרת על בעלי חיים או על אילוסטרציות. אבל סליחה, נגיד אני במוסך שלי ומאוד מלהיב אותי לייצר כלב תלת ראשי, אז גם אמנם ניסיתי את זה בסקאלה קטנה, הכלב התלת ראשי שלי, גם הוא עלול לסבול מזה, וגם אם אני אצליח, יכולה להיות לזה השפעה סביבתית, לא? חד משמעית. העניין הוא שיש כאן את המתח בין איך אנחנו כחברה מסתכלים על הפיתוחים שלהם, לעומת מה שבפועל הם יכולים לעשות, לעומת מה שהם בפועל רוצים לעשות. אוקיי. אני לא חושבת שיש איזה ניסיון לייצר כלב תלת ראשי, אני לא חושבת שגם המדע התקני יודע לייצר כלב תלת ראשי. אז איך היה את פלאפי בהרי פוטר? אני לא יודעת איך לבשר לך את זה.
זה לא מדעי נטו. רגע, שנייה, אני צריכה רגע להקל את זה. אוקיי, פלאפי איננו מדעי, תמשיכי. כן, אז אני חושבת שהמטרה שלהם היא to modify themselves, ופחות לשנות את הגנום האנושי, או לייצר איזשהו סיכון לאנושות כולה. אין פה איזשהו דוקטור מנהטן שבא כדי להרוס הכל. זה פשוט אותו מדע, רק במתודה קצת אחרת ופחות מאורגנת. וחשוב גם לזכור שכל גורמי האכיפה בעולם מסתכלים על האנשים האלה כרגע, והם יודעים את זה. וגם כל הפעילות שלהם היא בעצם ברשתות חברתיות. זאת אומרת שהכל פתוח, הכל שקוף, יותר מאשר בקהילה המדעית לפעמים. אפשר לשחזר ממש כל דבר שהם עושים, הכל מופץ ושקוף אונליין. אז האפשרות לעשות עליהם רגולציה היא מאוד גבוהה. והסיכון הוא לא כזה גבוה, כמו שאנחנו היינו רוצים לחשוב. הבנתי. ובעצם התרומה כאן היא תרומה לעצמם? זה מין פעילות לשעות הפנאי, או שיש כאן גם תרומה למדע ולחברה? אני חושבת שחד משמעית גם וגם. התרומה שלהם לחברה היא די ברורה בעיניי, כחוקרת את הקהילה הזאת כבר שנתיים. הם מביאים איזושהי רוח מרעננת, איזשהו passion למדע, ואיזשהו ניסיון לייצר משהו שמתאים למצוקה שלהם, לקהילה שלהם, ולדברים שהמדע לפעמים קצת מזניח. אם זה מחלות שהן מאוד נדירות, ולמדע אין אפשרות כרגע למצוא פתרון, אז המחקר קצת הזניח אותם. אז הם מנסים כקהילה למצוא כל מיני פתרונות. יש גם המון יתרונות בעצם לעובדה שזה לא כל כך בירוקרטי, ואפשר לעשות דברים הרבה יותר מהר. לדוגמה, בקורונה, שכולם היו עובדי עצות, דווקא לאג'יליטי שלהם היה יתרון. ובאמת היו המון ביוספייסס שפעלו בו זמנית כדי למצוא פתרונות ליעילות של מסכות שונות, לערכות DIY של בדיקות קורונה. העניין הוא באמת נושא האמון, שאנחנו, בגלל שאין להם את ההסמכה ואין להם את הסטמפה של מומחה, קשה לנו לקבל אותם כחלק אינטגרטיבי מהעשייה המדעית. אז בעצם יש להם מעבדות שהן מובזרות ככל שהם יכולים להבזר אותן. יש להם שיתופי פעולה ופרסום, אבל פשוט בתוך מין יקום מקביל כזה של רשתות חברתיות. יש איזשהם ממשקים בין המדע הממוסד והביו-האקרים? כן, אז קודם כל יש את כל הביוספייסס שפרוסים ברחבי העולם, שזה איזושהי נקודת ממשק, שבעצם ביו-האקר או חובב משלם איזשהו מנוי כדי לקבל גישה לפסיליטיז שבעצם של ציוד שנתרם על ידי אוניברסיטאות ומוסדות מחקר, וגם יש להם אפשרות להתייעץ עם כל מיני דוקטורנטים, פוסט-דוקטורנטים, חוקרים בתחום. וכמובן שיש את האנשים שבוחרים לעשות את זה באופן אינדיבידואלי, בבית שלהם בלי שום אכיפה או עזרה מבחוץ. והם נעזרים ברשתות החברתיות, מתייעצים מבחינת פרוטוקולים, מבחינת ניסיתי את הניסוי הזה, האם זה עובד, האם אני בכיוון הנכון, איזה ציוד אני צריך בשביל לבצע את הפרקטיקה הזאת. אז יש לנו רצף של אנשים שכל אחד בעצם מתקשר במרחב הזה בצורה אחרת. יש גם המון ביו-האקרים שהמטרה שלהם היא בעצם לקחת ציוד שנזנח ולהכשיר אותו באמצעות האקינג כלשהו, לאנשים חובבים שלא יכולים להרשות לעצמם לקנות כל מיני בעצם טכנולוגיה כדי לבצע את הניסוי שהם רוצים לעשות. זה נחמד, אז יש עזרה הדדית גם. לחלוטין, זה קהילה לכל דבר שמורכבת מאינדיבידואלים. זאת אומרת, אין איזו אג'נדה ברורה, כל אחד פועל במרחב שלו ועושה את המדע שכתוב בעיניו. ואנחנו, זו שאלה האחרונה שלי, אנחנו כחברה רוצים שאנשים יעשו מדע בלי השגחת מבוגר? אני חושבת שזו שאלה מצוינת שמעלה לשאלה קצת יותר גדולה. מה התפקיד של המדע בחברה שלנו? האם המטרה היא לשרת את החברה ולנסות לפתור בעיות שנוגעות לכולנו, או אם המטרה שזה יתקיים באיזשהו אקוסיסטם סגור שרק מה שאנחנו רוצים לדעת יפורסם. ואני חושבת שהביו-האקרים זה מקרה מאוד מעניין שמדגים את האופן שבו כל אחד יכול לעשות מדע, אבל כמובן שצריך ליצור איזשהם מגבלות מצד המומחים של האופן שבו אנחנו יכולים באמת לפעול באותו מרחב. ואנחנו כחברה צריכים להחליט האם הטכנולוגיה וההתקדמות המדעית תצליח באיזשהו שלב להגיע עם איזשהו דיון חברתי סביבה, או שאנחנו תמיד נהיה צעד אחד אחורה מבחינת הדיון הציבורי, ותמיד תהיה טכנולוגיה שקיימת, אך לא נוכל באמת להשתמש בה. כמו במקרה של קריספר, או טכנולוגיות שונות בהנדסה גנטית היום שקיימות,
פוטנציאלית מאפשרות למדע להכחיד כל מחלה גנטית. אבל בגלל שאנחנו לא יודעים את המשמעות, ואנחנו לא יודעים לאן אנשים כמו הביואקרים ייקחו את זה, יש כל מיני שיקולים שלא משתמשים בטכנולוגיה הזאת כמו שרוצים. רגע, אני יודעת שאמרתי שאני אשאל שאלה אחרונה, אבל מה שאמרת עכשיו די המם אותי. זאת אומרת, הטכנולוגיה להכחיד מחלות מסוימות, או אפילו מינים מסוימים של בעלי חיים נמצאת. ואנחנו לא עושים את זה, אנחנו כעולם המדע לא עושים את זה, כי זה נראה לנו רעיון לא נכון אתית, או כי אנחנו לא יודעים את ההשלכות של זה. נכון. אבל ג'ו שמו מפילדלפיה יכול להחליט כן לעשות את זה ולהכחיד את כל היתושים בעולם? טכנית, פוטנציאלית, כן, אבל שוב, זה המתח בין איך האינדיבידואל צריך לצרוך את המדע, לבין איך המדענים מדלברים את המדע לחברה, או התפקיד של המדע בחברה. ותמיד אנחנו נעים על המתח הזה בין הפוטנציאל הגלום והמדהים הזה שהמדע מאפשר לנו, לבין ההשלכות האתיות והפרקטיקה של זה בשטח, במיוחד בביולוגיה ובגנומיקה, שאנחנו לא יודעים את המשמעות של רוב הדברים שאנחנו עושים כרגע. ובגלל זה כל כך נוגע לנו. אני חושבת שהביואקרים זה דוגמה מצוינת, וכמקרה בוחן לאופן שבו מדע יכול לשנות את פני החברה, ולאן הוא לוקח את זה משם. תודה רבה נופר על שיחה מרתקת. תודה לך. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו.